איך קוראים המקום הזה? השכן, שכן, שכן. סביר להניח, לא? הקטתי אותך. אם זה באיסלנד, זה שטיינשטרנשכנטכן, לא? אם זה באיסלנד. אין חנטון שכונטן? כן. שכנטן שכנטן. סון. בצריך להיות בסוף, בסוף, סון. סון. הנה, תראה את כל האדום הזה שירד מהערים, מהשיטפון. זה מה? זה פגזוס, תבין. לוקחים לך איזה כיכר. תוודא שגם אצל המתחרים יש. לא, זה בדרך לשערים אנחנו עושים. היית מת. זה דומה. היית מת. אוי, עוד אחד התחיל איתי. והיינו פעם, כשהייתי בסלטה, בגלל הירח ובערבה, אמרתי לו, תגיד, אתה מוכן להיות רגע כאן? זה משהו מדהים. לא פעם. אין לנו אור. חכה, זה רק... יש לך עכשיו חצי שעה כזאת שלא יודעת. אני מבקש שתחזור למשפט. אני מראה אותו רק יוטיוב, אני נשבע לך. אתה רואה? למטה, אתה רואה את המשולשים האלה? כן. פה, ב-18, כשניסע ב-2018. אתה הייתם בסרניה דה אור נוקל? לא, כי אף אחד לא ידע על זה אז. לא, הכביש? כזה, ככה, בתוך השמיים, משולשים, משולשים, בכל הצד. זה מטורף. וואו. גם העננים תורמים ל... זה רק ההתחלה, זה מגיע לשיא שלו, נשארת השקעה.